חברי הכנסת של מרץ, מיכל רוזין ומוסי רז, נסעו לרואנדה להתרשם כביכול מכמה זאת מדינה נורית בשנסות לעצור את גירוש מסתננים לרואנדה. הם עשו את זה, איתן זליגר, במימון קרן רוזה לוקסמבורג, שהיא קרן שמאומנת כולה על ידי ממשלת גרמניה. הגיעו לרואנדה, ושם הודיע להם הממשלה שזה עניין פנימי של ישראל, והם לא נציגים רשמיים של מדינת ישראל, אז לא ייפגשו איתם. נכון, הם נציגים רשמיים בסיור הזה של ממשלת גרמניה. לא, כי פשוט, כי ברואנדה זה מדינת חוק, מדינה מסודרת, שלא נפגשת עם נציגים, שהם לא נציגי השלטון. וכל כך ברור, ואני חושב שזה הוכחה, הם רצו לראות כמה רע ברואנדה, ההוכחה שלא נפגשו איתם, זה הוכחה ששולחים את הפליטים, את המאגרי עבודה, את המסתננים, כל אחד שיקרא להם איך שהוא רוצה, זה לא מעניין אותי, למדינה מסודרת, ככה צריך להיות, והסיור הזה הוכיח את זה, ואני שמח שנסו לי שמה. עכשיו אין שום בעיה. כן, אחד הערוצים שלח כתב שדיבר משם. מי מימן את הכתב הזה, את יודעת? מי ששלח אותו. תמיד זה, תמיד כרגיל יש איזה גופי. מעניין אותי, מעניין לבדוק. מעניין לבדוק. עכשיו נבדוק? לא. אוקיי. ואז הכתב מדווח, הוא אומר, לומר ששולחים את המסתננים אל מותם, זה לא נכון, אבל יש כאן בעיית אבטלה קשה. שזה גם שומט את הקרקע עכשיו. באמת, כל הכבוד לרואנדה, שהם לא מתערבים בעניינים פנימיים. שנית, אלה בדיוק האנשים שמלכלכים ומטנפים עליהם כאן, כשהם מספרים לכולנו ששולחים את המסתננים אל מותם. גם אני לא הייתי נפגשת איתם. תראה, דרור, אני קצת, עניין הסולם המוסרי פה של החכים האלה, הם יכלו באמת עם נורא מתעניינים ברואנדה ובגורל האנשים שמגורשים לשם, לקנות כרטיס לרואנדה ולנסוע לשם. זה הרי נסיעה שלא הייתה קורית אלמלא הגרמנים היו מממנים אותה. אז מאיפה בא הקטע שאיזה נהדרים אנחנו וכמה חבל לנו לשים את האלף דולר על כרטיס טיסה? אני מסכים, אפילו לא, נכון, מהכיס שלהם, לא מעט, נכון. או בקשר עם הבוחר? נכון, נכון, הם היו צריכים לעשות את זה בעצמם, וזה ששלטונות רואנדה סירבו להיפגש, זה מעיד בעיקר על תאום עלוב מאוד של נסיעה, של אנשים שלא יודעים אפילו לתאם, להזמין מקום במסעדה, פדיחה. אבל זה עדיין לא אומר ש... ריקלין. זה עדיין לא מצדיק את הגירוש הזה. אני רוצה לנסות למנוע ממך לשאת את הנאום הרגיל שלך. תשמע, העובדה שממשלת גרמניה, יחד עם עוד ממשלות זרות, מעבירות כספים ממשלתיים להתערבות בעניינים פנימיים של מדינת ישראל. אני מבינה שיש לך מהלכים בלשכת ראש הממשלה. ישראל מתכוונת לעשות איזה משהו נגד זה. בארצות הברית אתה לא יכול לעשות את זה. אני מניחה שגם במדינות אחרות. מאיפה החוצפה ולמה אנחנו מקבלים את החוצפה של שלטונות זרים ומדינות זרות שמממנים... כי במשך כל כך הרבה שנים, כי באמת, במשך כל כך הרבה שנים, זה היה פה הטרנד. היה פה רגשי נחיתות מול מדינות אירופה, ונתנו להם להתערב ולעשות כאילו זה החצר הפרטית שלהם. בעיניי אגב, במיוחד גרמניה, זה מסווה לאנטישמיות. כל אלה שכל כך צעקו על פולין, ובחלק מזה בצדק, חבר'ה, מה האינטרס של גרמניה להשקיע כל כך הרבה כספים בישראל, ולא בכל המדינות שיש בהן בעיות של זכויות אדם, זכויות נשים וילדים, וכל מה שאתם רוצים, פי אלף יותר חמורים ממה שקורה בישראל. אבל בעיניי הסיפור של הטיסה הוא הרבה יותר פשוט, בסופו של דבר. כי אם הם היו רוצים לדעת מה קורה ברואנדה, הם פשוט היו צריכים לפתוח את הניו יורק טיימס. כי לפני חודש, הניו יורק טיימס עשה כתבה, אתה שמע הפואר? כן, אני... הוא עשה כתבה על עיר הבירה קיגאלי.